אחת הסיבות שהרבה בעלי תשובה משתמשים בדור הזה, כי הם נזכרים בעבירות שלהם. הם יותר מדי מתעמקים, לא צריך. קרה, עושים תשובה, ממשיכים. לא חושבים על זה עוד פעם. כי ברגע שבן אדם התחיל להתעמק בעבירות שלו, וואי וואי לנו יגיע, השם ירחם. אתה רק תחשוב על הפגמים שעשית, יצרה לוחש לך באוזן, לך יש תיקון, היית מת. לכן אסור להתעמק בעבירות. קרה, עושים תשובה, למשל, לא עושים עוד פעם בלי נדר, וממשיכים. בן אדם שעושה תשובה, הוא מגיע עד כיסא הכבוד, עד הכיסא, קרוב להשם יתברך. והשם אוהב דווקא את התשובה שעושים אותה בשמחה. לכן אני לא מן האנשים שיחסים לדיכון בגלל התשובה. תשובה זה דבר שמח, תראה, השיבנו אדוני אליך ונשובה, אחד יש, זה דברים שמחים. אז אם אדם מגיע למצב שנכנס לדיכאון מהתשובה שלו, סימן שהתשובה שלו לא טובה. כי אתה אמור להיות שמח. שמה? שהתחלת דרך חדשה, שאתה בחשב. אבל מה עם מה שהיה עד עכשיו? לא נורא. תגיד לקדוש ברוך הוא שאתה מצטער על מה שעשית, ושאתה לא תעשה עוד פעם, ותקבל על עצמך שיעור תורה פעם בשבוע או פעמיים בשבוע, ושר עבונך וחטאתך תכופר. ואפילו מי שעבר קריטות ומיתות בדין, קריטות הכוונה נגע באישה לא תאורה. אכל ביום כיפור, אכל חלב, בשר לא מנוכר, אכל חמץ בפסח, זה אכל ביום כיפור, זה קריטות. אומר הרב, שגמר כפרתו היא על ידי איסורים, היינו שהקדוש ברוך הוא מביא עליו איסורים. עכשיו, מה אתה חושב שזה איסורים? מה נקרא איסורים? אתם לא תאמינו. חז"ל אומרים, בן אדם הכניס את היד לכיס, רצה להוציא את המפתח של הבית, ויצא לו מפתח של האוטו, מחלו לו שליש מעבירות. שמעתם איזה רחמן השם? בן אדם הכניס את היד, רצה להוציא מפתח של הבית, יצא לו מפתח של האוטו. מה הוא צריך לעשות עכשיו? להכניס את היד עוד פעם? כתוב בגמרא, בשמיים צועקים, מסכן, תמחלו לו על החילול שבת, תמחלו לו. למה זה איסורים? למה איסורים? כי כשאתה מכניס את היד לכיס ורוצה להוציא משהו, כי אתה יהודי צריך לצאת לך בדיוק מה שרצית. בן אדם לבש חולצה בבוקר, בסדר? פאק, קרא לו הכפתור. ועכשיו עד שהוא יגייץ חולצה, ומסכן. לבש אותה מקומטת, בשמיים מכריזים, מסכן, איזה איסורים, מוחקים לך עוד שליש מעבירות. בן אדם מכין קפה, רותח, חם, בא להיכנס לבית מדרש, מישהו נתקע בו, שפך לו על היד. וואי, בשמיים צועקים, מסכן, כביעות, רחמים עליו, מוכלים לך עוד חצי מעבירות שלך. אתה מבין איזה רחמן השם? אתה מבין במה השם ממיר לך חילולי שבת? אתה מבין במה השם אמר, אבל מה קורה לנו שזה קורה לנו? אנחנו עינויים. במקום לנשק אותו, אותו אחד שנכנס בך ושפך עליך קפה, אתה צועק עליו. מה אנחנו עינויים? שים לב לאן אתה הולך. ובשם אמרו, טיפש. תגיד לו תודה, תנשק אותו. הוא עכשיו הציל אותך משלושת אלפים שנה בגיהנם. הוא הציל אותך עכשיו מזה שהיית צריך למות. כן, זה איסורים, תבין. פעמים מגרד לבן אדם. זה איסורים. זה איסורים. לכן אתה לא צריך להתעצבן שבאים איסורים. לא צריך שיבואו, אנחנו לא רוצים שיבואו. אבל אם כבר באו, מה אתה משתגע? סטופ. אתה עכשיו עשית טעויות, השם רוצה לתקן אותך, אומר יאללה בואו, תראו, הבן אדם מתקדם יפה. ותסתכלו מה הכי מצחיק. כל אלה שחוזרים בתשובה מקבלים איסורים. למה? כי השם רוצה לעזור להם לחזור בתשובה. אז הוא נותן להם איסורים. פה יש לך מריבות עם האיש. אתה אומר, בוא, אבל הרב, לפני שחזרתי בתשובה, אני ויינו זוג יונים. עכשיו מה, אתם זוג עורבים? למה? השם תקן אותך עכשיו. כי עד עכשיו היית בשקר, אז השקר עזר לך. עכשיו, שאתה רוצה להיות בדרך האמת, אז השם רוצה לעזור לך, אין מה לעשות. תדעו לכם, יש סוג של איסורים יותר קשה מאיסורי הגוף. איסורי הנפש זה הדבר הכי קשה בעולם. שבן אדם אוכל סרטים, השם יעזור. כותב הראב"ד, אתה יכול לעשות לעצמך איסורים. למשל, איזה קטע כולם הכי אוהבים בבגט? אה? את הסוף. אומר הראב"ד, אם תשאיר את הסוף ולא תיגע, עולה לך תענית. אכלת טילון, הקונוס למטה, עם השוקולד בפנים שכבר נהיה מוצק, אתה אומר לכבוד השם, קורא לילדה או מישהו, כך תקן את זה, תדע לך, אומר הראב"ד, עולה לך תענית. תענית נחשב לך. בן אדם העליב אותך, אתה יכול לענות לו. ואתה שותק, אומר המערכו רבי חיים ויטל, מוחקים לך את כל העבירות באותו רגע. אנשים לא יודעים
לפעמים נגזר עליהם לעשות תאונה. אבל השם רחם עליך, אתה עם אישה, עם ילדים. אתה יודע מה השם עושה לך? מעיר לך את הילד בשלוש לפנות בוקר, הילד שלך צורח, אתה קם רץ אליו, נתקע בדלת, ואתה לא יודע שהחצי שעה הזאת שקידרו אותך מהשמיים, זה כדי שמחר לא תמות. אבל אנשים לא מבינים את זה. אבל מה קורה שהילד בוכה? למה הוא בוכה? דוחף לו מוצץ בשלט רחוק. וידע לך, כל כאב, כל צער הכי קטן שיהודי עובר, זה מוחק לך תיקים על גבי תיקים, אתה לא מבין. אבל מה אנחנו מתמרמרים, מתעצבנים, מקללים, על מה? במקום לנשק את זה שהביא לנו את היסורים. שבעל הבית פטר אותך, בתכלס היית אמור ללכת לתת לו נשיקה. להפך, כשהוא נותן לך עלה, אתה צריך לחשוש. למה נותנים לי עלה מהשמיים? מה, אולי נגמר לי הזכויות? תראו, לפעמים הולך לנו מפתח לאיבוד. אתה משתגע, הופך את העולם, מקלל. זה אמא שלך נראה לי עקצאית, זה אמא שלך. מאשים את ההוא, מאשים את הילדים, צועק על כולם. בסוף המפתח, בכיס שלך. מה, איך זה? מה, לא היה לך שכל להכניס את היד לכיס? לא, זה מהשמיים לא רצו. השם רצה לעשות לך יסורים. שאלה איך קיבלת אותם. קיבלת אותם בכיף? מחלת הרבה עבירות. לא קיבלת אותם בכיף, התמרמרת, התעצבנת? לא עלה לך צדיק. לא עלה לך יסורים האלה, צריך לפרק אותך עוד פעם. השם רואה שאפשר להוציא ממך משהו, אז שווה לו לתת לך מכות. זה שאתה מקבל מכות, סימן שהשם אוהב אותך או שונא אותך? אוהב אותך. לכן אל תשאל למה השם עושה לי ככה. תגיד תודה שהוא מתייחס אליך. La ligne d'écoute ToraBox, c'est une équipe de thérapeutes et coachs bénévoles à votre disposition chaque jour pour vous écouter et vous aider à surmonter votre difficulté. Problèmes de couple, solitude, dépression, violence, harcèlement. Vous n'êtes plus seul, nous sommes là. La ligne d'écoute ToraBox, un service unique, gratuit, pour vous. Depuis la France au 01 80 20 5000 et en Israël au 02 37 41 515.